כך החברה יכולה לפעול כדי להחזיר אזרח שנפל בשבי. אך יש כאלו שלא יזכו לחינוך אוהב של חברה והממשלה. אברה מנגיסטו נמצא בשבי החמאס כבר 1375 ימים. ההפגנה התקיימה מול משרדי הצלב האדום בתל אביב בשאיפה לזכות באות חיים ממנגיסטו. זה כבר 3.5 שנים, אז צריך להימשך לא עוד הרבה בכלל. נציגי הצלב האדום העבירו לאורך השנים בקשות חוזרות ונשנות לקבלת מידע לגבי גורלם של הנעדרים הישראלים, לרבות אברה מנגיסטו. בקשות שכללו מידע לגבי מצבם, בקשה להיפגש איתם ולהעביר בעצם, לאפשר למשפחות שלהם להיות איתם בקשר. לצערנו עד עכשיו בקשות אלה לא צלחו. בסופו של דבר, אם זה היה אזרח שהוא היה לבן וההורים שלו היו יודעים את השפה, אז היה קל להם יותר להיאבק את המאבק הזה, ופה ההורים שלו פחות מסוגלים מהורים של אזרח שהוא לא אתיופי. אנחנו מקיימים דיאלוג עם הדרגים הגבוהים ביותר בחמאס, על מנת באמת לקבל את המידע, לנסות לקבל עוד חיים. מה העניין? כאילו אם זאת הייתה כל אימא אחרת, היא הייתה מאוד רוצה שיחזירו לה את הילד, אז איפה כל האימהות? הבנת? כאילו בעיקר יש פה גם נגיד צעירים, איפה כל האימהות, איפה כל האבות, איפה כל האנשים שיש להם אחים שחולים במחלות נפש וחברים ש... זה עצוב.